שלום, אני דפנה, אני מנהלת את מרכז החוסן באשקלון. המרכז באשקלון בעצם בא לתמוך בהיערכות לחירום של התושבים, בהיערכות לחירום של הארגונים בתוך העיר ושל הרשות. בתוך המרכז פועלת יחידה קלינית שנותנת מענה בזמן חירום ובשגרה לאנשים שמתמודדים עם חרדה וטראומה בעקבות המצב הביטחוני, בעקבות ההסלמות ובעקבות הנפילות של הטילים בעיר אשקלון. בנוסף, אנחנו עושים במרכז החוסן הרבה מאוד פעילות בתוך הקהילה, במתנסים, במרכזים הקהילתיים, ובעצם נותנים לאנשים כלים וידע איך להתמודד בזמן חירום. אז בעצם כשאנחנו מדברים על חוסן, אנחנו מדברים על איזשהו איזון, על איזשהו בלנס בין משאבי התמודדות שיש לכל בן אדם, לבין האתגרים שכל אחד מאיתנו חווה, אם זה הסלמות, אם זה אירועים אחרים, אובדן, תאונות דרכים או כל דבר אחר, או כל אתגר אחר שיש לנו בחיים. וכשבן אדם מאוזן ויש לו מספיק יכולת ומשאבים להתמודד, הוא יכול להתמודד עם כל אתגר. וכשיש חוסר איזון, אז יש מקום, אי אפשר להשפיע על האתגרים במציאות, כן אפשר להשפיע על בעצם משאבי ההתמודדות, לחזק אותם, כי אין לנו השפעה על האתגרים.